רבה, ברוב מדעמים, בוקר טוב רבותיי סימן, <סימן> שכו עוסק בהלכות רחיצה בשבת ויש כמה וכמה ענפים ופרטים להלכה זו אז נתמקד על, על רק על מה שאנחנו מדברים ויש הלכות סביב אלו שגם שייכות אבל כל אחד לגופו של עניין כדור בשולחן ערוך שיש איסור רחיצה כל גופו, אפילו עבר עבר, בשבת. אפילו מים שהוחמו מערב שבת, אסור. אמנם, אם זה מים שהוחמו בשבת, אפילו אם הוא עושה מקצת גופו, פניו, ידיו ורגליו, גם כן אסור. אבל מים שהוחמו בחמי טבריה, דהיינו מים שהוחמו באופן רגיל, או מים שהוחמו ב... ב... או מים שלא הוחמו, או מים צוננים, מותר להתרחץ בהם בשבת. והאמת הוא, בסעיף ז', בשימן שכו' כתוב, שמי שרוחץ בנהר צריך שננגב גופו יפה כשעולה מהנהר. מי שהוא רוחץ בנהר הוא צריך להתנגב יפה. כדי שלא יישאר מים, שאם יבוא, אם המים הזה יבוא לטלטל עם המים הזה שהוא נושא עליו. Mm -hmm. כמובן זה רק במקום שאין עירוב. אבל רואים על כל פנים מהשולחן ערוך, שרחיצה בצונן מותר. אף על פי כן, אחרונים במשך הדורות, המגן אברהם מביא, והמהריל ואחרים, שהחמירו, לא להתרחץ אפילו במים צונן, בגלל חשש שמא יבוא לשחות שיערותיו, שזה חשש מאוד מצוי. אצל הספרדים נהגו להקל יותר ברחיצה בצונן, וגם אצל אשכנזים יש חילוקי דעות, האם מותר להתקלח בשבתאים, זה נכלל ברחיצה. רב משה פיינסטין, באגרות משה חלק ד', סימן ע' ד', פסק שמקלחת זה לא כמו רחיצה. בספר שונה הלכות מביא רב חיים קניאבסקי בשם החזוני, שגם מקלחת בכלל זה. אבל אצל הספרדים ודאי... לא היה להם המנהג הזה, אז ודאי אם לקלחת מותר. השאלה הוא להתרחץ בתוך אמבטיה גדולה כמו בריכה בשבת, צונן כמובן, לא חמין. גם בזה יש מרדכי במסכת שבת, פרק שלישי, שאומר שיש גזירה של רחיצה, רק בנהר מותר לרחוץ, אבל בכלי גדול אומר המורדכי שזה אסור, והרם משה פיינסטין ברוך חיים חלק ג' סימן פ"ז, אומר שבאמת לרחוץ בתוך אמבטיה גדולה בשבת חמור יותר. אף על פי כן, אלו שרצו להקל בזה, מצינו שיש הרבה חששות ברחיצה בשבת, ואם שרוצה גם כן לשות בשבת, וגם כן ללכת לתוך איזה בריכה, בזה יש כל מיני בעיות אחרות. בסימן ש״ט כתוב שאין שתין על פני המים, בשבת, אבל זה כתוב שאסור בגלל שיבוא לעשות החבית של שייטין, <coughs> ואיפה שיש שפה סביב, אין חשש, אבל כל פנים, אז הבריכות שלנו, שאנחנו רואים השפה, אין, אין, אין חשש מצד סימן שלט, אבל יש חששות שמא יבוא ללחוץ שערותיו. רבי יוסף מסס באוצר המכתבים, אלף תף תתמ"א, יש תשובה שמה, שהוא נשאל על איזה מנהג רע שהיה שם, ש שהיה במקומם, שהיו מתרחצים ב בים בשבת. והוא מאוד מאוד כעס על זה, ואחד מהחששות, הוא מרגיש גזירה, שהבגד ים שלו יבוא לסחוט. וזה דבר מאוד מאוד מצוי, שיבוא לסחוט, וזה אסור, סחיטה בשבת אסורה, תולדת דדש. ומלבן גם כן, אז אומר, אומר רב יוסף מסס שללחוץ בתוך ים משום גזירה, משום גזירה בגד ים אסור והוא עדין בריכה, אותו דבר, הוא לא כותב לא בריכה אבל כמובן זה אותו חשש. אז מלבד דברי המורדכי ורב משה פיינסטין שבכלי גדול אסור, יש גם כן בעיה מצד הסחיטה, אבל כמובן מקלחת סונן בשבת, וביום טוב ודאי, אז מקלחת בזה ניצ... אין לו בעיה של סחיטה בבגד ים, והוא צריך להיזהר מסחיטת שערותיו. ואם הוא נזהר בזה שלא לסחוט שערותיו, דהיינו שינגב המים ינגבו בעצמם, הוא יעשה מאוד מאוד עדין עם המגבת, אבל זה קשה מאוד לאנשים להיזהר בזה, אבל אם נזרם בזה באופן שזה מאוד חם וקשה, אז מותר להתרחץ בתוך מקלחת בשבת בצונן. בחמין נדבר בהזדמנות אחרות. חזק וברוך.